חי. בעי אחד אומר, יש לו דיווק של הסלטות, של משיחיות. הוא אחד, הוא הבא מחוקת. אנחנו הבא מחוקת. הוא לא יתערב לשום דבר תרדושה, אתה שינו. לא יתערב ללא לחינך הצבאי, לא יתערב לחינך הבנים, לא יתערב לגיוש הבנות. אף דבר אחד שבאנו לא יתערב, הוא הלך יחידי, הוא יחיד. במה הוא יחיד? איזה קיבל את זה? בפריז? שבאנו לא יתערב, הוא הלך יחידי, הוא יחיד. במה הוא יחיד? איזה קיבל את זה? בפריז? זה דיבוק של סיגרון של משיחיות. הולך שולל אחורה. אנשים הולכים אחורה. אנחנו הולכים בדרך הישנה.